שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו מתחילים היום לפתור את מבחן מפמ"ר לכיתות ט', רמה מצומצמת אחת. מבחן שנערך ב-14 במאי 2012, כ"ב באייר תשע"ב. אז בואו נתחיל לאט לאט. נא לזכור שזה לא מיועד להקבצות א', להקבצה א' יש מבחן מפמ"ר רגיל, רמה רגילה, אז לא להתבלבל. שם התלמיד, כאן אנחנו נכתוב דני בן יצחק. נון שלי יצאה כך, בית הספר לא משנה, ואני מיוקנעם בעיקרון. אז בואו נראה. פרק א', אלגברה, אוריינות והסתברות. 20 נקודות. נתונה הפונקציה y שווה ל-x בריבוע מינוס 4. א', איזה מבין הגרפים הבאים יכול להיות גרף הפונקציה הנתונה? שמה שצריך לזכור קודם כל ש פרבולה שבעצם המקדם שלה הוא חיובי, היא צריכה לחייך, ובגלל המינוס 4 אנחנו יודעים שזו נקודת חיתוך עם ציר y. אז קודם כל אני יודע שזו בוכה, זה לא ייתכן. אנחנו רואים שהחיתוך צריך להיות ב-0 פסיק מינוס 4, המינוס 4 עוזר לנו לגלות זו. אני רואה שכאן אין לי חיתוך, פה יכול להיות, ופה זה מעל הציר, אז היחיד שמתאים זה כמובן הגרף הזה. אוקיי, כאן אנחנו מניחים שזו 0 פסיק מינוס 4. נקודה הזו. ב. התייחסו לפונקציה y שווה x בריבוע מינוס 4 וענו על הסעיפים הבאים. 1. רשמו את שיעורי הקודקוד של הפונקציה. אז קודם כל שיעורי קודקוד צריכים לזכור שזה לפי מינוס b. חלקי 2a, במקרה שלנו אנחנו יודעים ש-a שווה 1, b שווה ל-0, ו-c שווה למינוס 4. אז יש לנו כאן בעצם 0 חלקי 2, מינוס בעצם זה יוצא 0. אז ברור לנו שכבר זה יהיה 0 פסיק מינוס 4, ומי שרוצה לציין אז הוא יגיד גם שזו נקודת מינימום. ממש כמו שאנחנו רואים כאן. אגב, אם לא היה לנו 0 נקודה אחרת, אז כמובן מציבים פשוט בפונקציה המקורית. היינו צריכים נניח להציב מספר כלשהו ב-x, לחשב את ערך y ולכתוב את הפתרון כך. 2. באיזה תחום הפונקציה עולה? שמה שאני שם לב, בחלק הראשון כל המספרים ש-x קטן מ-0, הפונקציה יורדת, ובתחום הזה כש-x גדול מ-0, הפונקציה עולה. אומר, הפונקציה עולה כש- x גדול מ-0. מהי נקודות החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-x? אז מה שאנחנו נעשה זה אציב y שווה 0, ואז אנחנו מקבלים 0 שווה ל-x בריבוע מינוס 4. נעביר את 4 לאגף שמאל, אנחנו נקבל 4 שווה ל-x בריבוע, ואז אנחנו מקבלים שבעצם x שווה לפלוס או מינוס 2. זה בעצם הפעלנו פלוס מינוס שורש של 4. אוקיי? עכשיו אני יודע שאני יכול לכתוב את הפתרונות 2 פסיק 0 ומינוס 2 פסיק 0. הלאה, באיזה תחום הפונקציה שלילית? עכשיו אם תשימו לב, אני אצייר מחדש, יש לנו כאן פרבולה שהיא מחייכת, אצייר כאן את ציר x, קיבלנו כאן מינוס 2 וכאן זה יהיה 2, נקודות הללו. אני יודע שכאן הפונקציה שלילית, כאן היא חיובית וכאן היא חיובית. שואלים אותי מתי הפונקציה שלילית, אני אומר באזור הזה היא שלילית. זה כל המספרים שהן בין מינוס 2 ל-2. אוקיי, אם היו אומרים לי חיובית, הייתי רושם x גדול מ-2 או x קטן ממינוס 2. ג. מה הם שיעורי ה-x של נקודות החיתוך של הפונקציות? y שווה x בריבוע מינוס 4 ו-y שווה ל- 2x מינוס 1. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו משווים את הפונקציות, מקבלים x בריבוע מינוס 4,
שווה לשני x מינוס 1, נעביר הכל לאגף שמאל ונקבל x בריבוע מינוס 2x, מינוס 4 ועוד 1, זה יהיה מינוס 3. מי שבהקבצה ב' יודע לפתור בעזרת טרינום, אז יופי, ומי שלא יכול לפתור בעזרת נוסחת השורשים. טוב, אז בעזרת נוסחת השורשים נכתוב x1, 2 שווה, מינוס b זה יהיה 2 פלוס או מינוס שורש של 2 בריבוע מינוס 4 כפול a כפול c. וכל זה חלקי פעמיים a שזה 2 כפול 1. אז יש לנו 2 פלוס או מינוס שורש של 16 חלקי 2. שזה 2 פלוס או מינוס 4 חלקי 2. נפצל לשתי תשובות. x1 ו-x2. אז x1 תהיה 2 ועוד 4, 6 חלקי 2, והשני 2 פחות 4 זה מינוס 2 חלקי 2, פתרון 1 זה מינוס 1, ופתרון שני 3. לגבי כל אחד מהם אנחנו צריכים להציב ולמצוא את y, אז y1 שווה. כל אחד יכול להציב באחת הפונקציות שהוא רוצה, נניח הציב ישר 2 כפול 3 פחות 1. אקבל 5, אפשר להציב גם בעל פה ולחשב 3 בריבוע מינוס 4 זה גם 5, אנחנו יודעים שהפתרון הוא נכון, ו-y2 שווה ל-2 כפול מינוס 1 פחות 1 שזה מינוס 3, וגם כשנציב מינוס 1 בריבוע זה 1 פחות 4 מינוס 3, אז פתרון 1 זה 3 פסיק 5, ופתרון שני זה מינוס 1 פסיק מינוס 3. זה היה העמוד הראשון בסדרה, מקווה שהכל כאן מובן, אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן לפנות אליי וגם להגיב על הסרטונים, כמו תמיד אנחנו נודה לכם אם גם תשתפו את הסרטון הזה וגם את אתר בני גורן נקודה TV לחברים שלכם בפייסבוק באמצעות כפתור השאר יחד עם המלצה, וגם אם תוכלו לספר למורים שלכם שהאתר הזה קיים כדי לעזור לתלמידים להצליח במתמטיקה, ושיהיה לכם בהצלחה בעמוד הבא.